ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה. בילה תורן מחבר את הספר סדום והמורה, לא והמורה אלא והמורה. בילה, מה את בוחרת כסיפור, סיפור כל כך... כסיפור ראשון שלך? אומרים שאדם משחק תפקידים ומחליף מסכות. אחת הבעיות של מורה זה שהמסכה של מורה נדבקת לה לפרצוף, ולכן שאני הולכת לפיקניק ואני שומעת שלמה גש אלום, אל תקטוף פרחי בר, ראה וזהרת. אני כבר יודעת שהמורה עומדת שם, אבל אני רוצה לחזור אל הלוואי שהיו מורות כאלה. אני רוצה לחזור אל התמימות לפני שמסכת המורה נדבקה אליי, אל התמימות של הראשית. אני הגעתי להוראה מהתיאטרון והקולנוע, אז חשבתי שאני אהיה שחקנית גדולה, ומסתבר שלא רצו אותי בהבימה, ומי שלא יכול להיות שחקן הופך מורה, והכיתה הופכת להיות הבמה שלו. והנה אני מופיעה שיעור ראשון, כפר הנוער בן שמן, פה אני מתחברת לכפר גלים, ואני מתחברת למפקח, וצריך לבדוק אם המורה הצעירה בילה תורן יכולה לתת שיעור לדוגמה. לא היה לי מושג מה עושים, מה שואלים, איך מלמדים, אבל חוצפה הייתה לי בשפע. בחרתי בשיר בלתי אפשרי שכמעט לא הבנתי אותו בעצמי, שיר המת לרעייתו של אלתרמן, וקראתי כל מה שאפשר, אבל זכרתי שלימדו אותנו באוניברסיטה שאני צריכה להוציא את זה מהתלמידים. נכנסת המפקחת עם לוק ופרונט שכמותו, כאילו כל כבודה הלך לפניה, והיא מתיישבת בסוף הכיתה ליד תלמידי היקר עוזי, זה שהייתה לו מחברת אחת לכל המקצועות, וזה שהיה מצטיין בכדורסל ולכן החזקנו אותו, והיא מתיישבת ומעלעלת קלות במחברת שלו, ואני כבר עושה במכנסיים ולא יודעת מה לעשות. אני קוראת בפאתוס את השיר עוד אבוא אל סיפך בשפתיים כבוד, עוד אצניח אלייך ידיים, עוד אומר לך את כל המילים. אחר כך יש משהו, השתיקה הזאת בין דפיקה לדפיקה, השתיקה הזאת שלך. ואני שואלת את השאלה הכי מטומטמת, מה זה אומר לכם? וכל הכיתה באלם, מסתכלים עליי, ואני מצפה כמו באוניברסיטה להוציא את זה מהתלמידים. פתאום עוזי מצביע. המורה, אני הבנתי את השיר. אמרתי לו, שב עוזי, שב, אנחנו נסתדר. לא המורה. עוד אבוא אל סיפך, עוד אבוא אל ספתך, עוד אצניח אלייך ידיים, יעני המורה המזמזך. עוד אומר לך את כל המילים הטובות, מותק כפרה עיניים, מנה לי שם את כל הרשימה. השתיקה הזאת בין דפיקה לדפיקה, המורה עד כאן, אני הבנתי את השורה הזאת, אבל אני לא רוצה לדבר על זה. עכשיו אני רואה את המפקחת נעה ככה מצד אל צד, וחשה באי נוחות קלה, ואמרתי זהו זה היום האחרון שלי, בואו נאסוף את הדברים, נלך הביתה, כנראה מורה אני לא. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם מי היה המנהל, זה היה אריה סימון, זה שחתם על מגילת העצמאות, זה שקיבל אותי לעבודה ושאל אותי לא מה אני יודעת ללמד, אלא מה התחביב שלך. אז קיבלו מורים לפי התחביבים, מורה שיש לו איזה ערך מוסף לתת לתלמיד הוא יתקבל. היו לנו מורים פסנתרנים וזה, ואני אמרתי לו שהתחביב שלי שחייה, הוא לא האמין למשמע אוזניו, אמר התקבלת, יש לנו תלמידים שלא יודעים לשחות, התקבלת. עכשיו המפקחת ואני צועדים בנחת אל עבר חדר המנהל, שם גורלי צריך לחרץ, ואני לא יודעת מה לעשות, אבל הוא הולך אחריי ואומר, איך הייתי? ראית שהצלתי אותך? אמרתי לו, תירגע, בסדר, היית נפלא. אנחנו נכנסים לחדר המנהל, והמפקחת שתהיה בראייה אומרת,
הילד הבין את רוח השיר. הוא קלט את האירוטיקה שמבין השורות. יישר כוח, מורתי הצעירה. התקבלת. ומאז 40 שנה, עד שהגיע יומי ושערי הלבין, והגעתי למילה הנוראית הזאת, פנסיה, פניי נפלו, סופי הגיע. הייתי בגן עדן, זאת אומרת שבעולם הבא, אחרי כל השיחות האלה מתים, אני צריכה להתחבר לזה, לא מגיע לי גן עדן, כבר הייתי בבן שמן. תודה. תודה בילה. כן בילה, את רצית להתחבר. אני למדתי בעיר המופלאה רמלה, ושם משפחתי היה אל חלל. ובין רמלה ללוד יש 2 מוסדות. אבא שלי היה עורך דין, והיה אומר תמיד, אם לא תהיי במוסד הזה, שזה בית הספר התיכון, תהיי במוסד הזה, שזה כלא רמלה. עכשיו, התיכון והכלא מופרדים בגדר, והבנות החמודות משחקות בפני אסירים בספורט, חוץ מבילה תורן, שאז הייתה אל חלל, שהייתה אלופת מחוז המרכז בהטלת כדור ברזל. כשכל הבנות עשו התעמלות כזאת, אני הייתי עושה אימונים בהטלת כדור ברזל. ולמה הפתיחה הזאת? כי כמו כל דבר בצבא מחולק ל3 חלקים, זה הפתיחה של הסיפור שלי, ואם בהתחלה יראה לכם כאילו זה לא לנושא, הדיסקט שלי בסדר, זה יהיה לנושא. כשאני אומרת לכם לכו לסרט זה או אחר, אל תלכו. אני הולכת לסרטים שיש 2 אנשים בקהל ומקרין. כאלה סרטים במוזיאון תל אביב, כמו דודוס קדן, כאלה סרטים שאפשר אחר כך לדבר עליהם שעות ולומר, ראית כבר את דודוס קדן? אז אתה צריך להגיד, טרם מספיק אותי וכאלה דברים. אני מכריחה את הבת שלי, בחורה צעירה, לבוא איתי לסרט. אנחנו נכנסות ב5, מוזיאון תל אביב, עומה ושוקק, ויוצאות ב7, חושך מצרים, ואין איש. החנייה היא מתחת בבית המשפט, ואני פוחדת פחד מוות. מולי עומד גבר, לבוש חליפה שחורה, מנדנד תיק ג'יימס בונד, מתבונן בי ומחייך. אמרתי לביתי, גליה, אל תדאגי, אמא פה, אל תדאגי. ואז נזכרתי שהייתי אלופת כדור ברזל. אמא תיקח את התיק, תסובב אותו, שח בום עליו, אל תדאגי, אמא פה. את לכי ימינה, כשהוא יפנה אחרייך, אני הולכת אחריו, אל תדאגי, אני... והבת שלי אמרת לי, מה השטויות האלה, את עם הדמיונות שלך, הוא רוצה אולי לשאול מה? אמרתי לך, לכי. היא הבינה שהיא צריכה ללכת, התחילה ללכת, ואני עושה את עצמי הולכת לכיוון השני, והנה הוא הולך אחריי. אמרתי, אם הוא לא הולך אחרי הבחורה הצעירה והולך אחריי, רב אמר. ואז התחלתי לאמן את היד של כדור הברזל, ולקחתי את התיק מהרצועה שכל אישה מכירה שיש שם את כל העולם ומלואו, והתחלתי, 1, 2, 3, וטרח! והוא תופס את הראש ואומר, שלום המורה בילה. מה? לא הכרת אותי? בוא, קח אותי לשתות משהו. זאת הייתה כמעט התקפת הלב הראשונה שלי. מה שרציתי לומר שתלמידים גם אחרי 20 שנה, 30 שנה, כשהם מגדלים קרס וקרחת, יש להם הרגשה שאתה לא שוכח, שאתה יודע בדיוק איך קוראים להם, מאיזה מחזור הם, איך הם היו תלמידים טובים. והוא אומר לי, אני יצאתי מבית המשפט, אני עורך דין. רבותיי, מאז אני לא מסתובבת באזור מוזיאון תל אביב, כי המורה בילה, מסתבר כדור ברזל או לא, היא פחדנית די רצינית, והבת שלי באה ואומרת, אמרתי לך שזה שום דבר, אמרתי לך שזה כלום. תן את השמיים והשמש החמה, תן לראות אותה מן הנשמה. בילה, תגידי, מה את עושה אצלנו פה בכפר הים? 40 שנה הייתי במקום קסום, בגן עדן יבשתי שנקרא בן שמן. שם עבדתי בתור מורה לתיאטרון, מורה לקולנוע, רכזת חברתית, מה שאת רוצה. עד ששאלו אותי, תגידי בילה,
איך את צובעת את השיער שלך אחד שחור אחד לבן? מה זה פנסיה? אמרו לי, פנייך נפלו, סופך הגיע. האמת, למורות יש סימן מתי הן פתטיות ויאללה תחפפו הביתה. לסימן קוראים הר המצדה. כל עוד את עולה את הר המצדה ככי ככה, ואת אומרת למה האחרונים מתמהמהים שם בסוף? תישארי. אבל שאת עולה ב5 בבוקר את שביל הנחש עם ההליכון והוונטולין, ואת אומרת תעלו, תעלו, תעלו. ומהרגע הזה שארית חיי מתחילים. תן את השמיים והשמש החמה, תן לראות אותה מן הנשמה, תן לנפש שתבער, תן להיות חופשי ומאושר.